נייר הלקמוס בא להציג שיטה חדשה ישנה, בה המשק משרת את האזרחים ולא האזרחים את המשק. לא מדובר כאן במדינת רווחה, אלא במדינה הממלאת את חובותיה ואחריותה לתושבים שלה. מה שקורה היום זה לא סתם, אז בואו נפסיק להיות נאיבים. כל הדברים שאנחנו מקבלים מהמדינה, או דורשים לקבל מהמדינה, תלויים בתקציב. תקציב המדינה קובע על מה המדינה לוקחת אחריות, ומה היא מותירה כל אחד מאיתנו להתמודד לבד. וכאשר התקציב גדול, אנחנו מקבלים שירותים ברמה גבוהה יותר. וכשהוא קטן, אנחנו פונים לגופים פרטיים כדי שיענו על הצרכים הבסיסיים שלנו, כמו החינוך הפרטי, הרפואה הפרטית והתחבורה הפרטית. רע לציבור וטוב לבעלי ההון שמספקים את השירותים האלה. רוב תקציב המדינה שלנו מורכב מהמיסים שלנו ומהגירעון. הגירעון הוא ההשקעה של המדינה מעבר להכנסות שלה. גירעון, אתה מוציא יותר ממה שאתה מכניס, זה הסוף שלך. זה נשמע מפחיד, נכון? להוציא יותר ממה שאתה מכניס. זה נכון במשק בית, אבל אם מדמים את המדינה לעסק, מבינים שהגירעון הוא ההשקעה שלנו בעצמנו. הרי אם אתה משקיע ביצירת תשתיות, מקומות תעסוקה חדשים ובטח בחינוך, זו השקעה שמחזירה את עצמה ויותר. בנייר הלקמוס אנחנו מציעים את הנוסחה הבאה כדי שאפשר יהיה להגיד בכמה נכון יהיה להגדיל את התקציב בעזרת הגירעון כדי להגיע לצמיחה של 8%. צמיחה כזאת תענה על כל הצרכים שמגיעים לנו ועוד תפתח את המשק. ניקח את 8% הצמיחה האופטימליים שהצבנו לעצמנו, נחסיר מהם את צפי הצמיחה במשק לשנה הבאה, ונקבל את אחוז הגירעון אותו אנחנו צריכים כדי לשמור על כלכלה משגשגת. כך תמיד יהיה לנו תקציב לשירותי המדינה ופיתוח המשק, וכך גם נחזיר את הגירעון שיצרנו. היופי בנוסחה הזו זה שהיא קובעת את התקציב לפי איך שאנחנו צריכים שהמשק יהיה, וכפי שראוי שאנחנו האזרחים נקבל, ולא לפי מצבו של המשק באותה השנה. אבל רגע, אמרנו שכל הכסף מגיע ממיסוי. בואו ונבחן את המיסים היום. קיימים שני סוגים של מיסים שכל אחד משפיע אחרת על הפערים בחברה. מיסים עקיפים הם מיסים מוטלים על כולם בלי הבחנה, כמו המע"מ או מס על הדלק. כשהמע"מ עולה, אני יקר יותר בכמה שקלים, גם לעשירים וגם לעניים באותה המידה. אבל עבור העניים, אותה עלייה כואבת הרבה יותר. אוי, נשפכתי. מיסים ישירים הם מיסים המכוונים ספציפית לאוכלוסייה מסוימת. וואו! למשל, מס הכנסה לוקח יותר מבעלי משכורות גבוהות מאשר מבעלי משכורות נמוכות. מיסים ישירים יוצרים צדק חברתי, בעוד שמיסים עקיפים מעמיקים את הפערים החברתיים. ב10 השנים האחרונות הגענו למצב בו מדינת ישראל מכניסה יותר כסף ממיסים עקיפים מאשר במיסים ישירים. שתבינו, בממוצע במדינות ה-OECD ההכנסה ממיסים היא 70% ממיסים ישירים ו30% ממיסים עקיפים. זוכרים את המאבק על הדלק? זו עליית המיסים העקיפים. דלק, דירות, שלום מותרות. המצב בישראל הוא בלתי נסבל. בנייר הלקמוס אנחנו מציעים מערך מיסוי המקדם צדק חברתי. מה צריך בשביל זה? קודם כל צריך באופן הדרגתי להוריד את המע"מ ל5%, כדי שאותם מוצרים שאנחנו קונים כל יום לא יהיו כל כך יקרים. דבר שני, להסיר את תקרת התשלום על דמי ביטוח לאומי, כך שגם בן אדם שמרוויח יותר מ-73,000 שקל בחודש ישלם ביטוח לאומי על כל שכרו. שלישי, צריך להחזיר את מדרגות מס ההכנסה קודם כל לאיך שהיו ב-2010, לפני המשך ההטבה עם העשירים. אחר כך יש להרחיבם ולהגדילם, ולבסוף להוסיף מדרגה אחרונה לאלו המרוויחים למעלה מ500,000 שקל בשנה של 55%. נראה לי סביר בהחלט. וחשוב לא פחות, הכנסה זו הכנסה זו הכנסה. גם רווח מריבית, מדיבידנדים וממניות, והמיסוי עליהם צריך להיות שווה למיסוי על עבודה. נכון, בשנים האחרונות השקל נהיה ממש שווה לעומת הדולר שנחלש? מגניב, לא? אבל מה עם התעשייה הישראלית? הרי כל מי שמייצא מפסיד מזה, הרי הוא מייצר בשקלים ומוכר בדולרים. העלאת ערך השקל יצרה סגירת מפעלים ואבטלה. בנייר הלקמוס אנחנו ממליצים לבצע את הפעולות הבאות. קודם כל, קביעת יעד אינפלציה, מתון אבל לא נמוך מדי. והצעה השנייה היא לאט לאט להחליש את השקל כדי להיטיב עם ייצור של מוצרים בארץ ולהקל על ייצואם לחו"ל, ולשים הגבלה עד לאן אנחנו נותנים לשקל לטפס או לצנוח.
זו בעצם החזרה של מה שנקרא פעם רצועת האלכסון. אבל רגע, מה עם אלו המשחקים בשער המטבע? הספקולנטים המחליפים במהירות הבזק דולרים, שקלים ויורו מעלים את ערכו של השקל. עבורם זה אולי משחק הימורים, אבל עבור יצרנים ויצואנים בארץ דבר זה מכביד מאוד ויוצר אבטלה ומיתון. בנייר לקמוס אנחנו מציעים שני דברים כדי לפתור את בעיה זו. נקבע מס מדורג על מכירת ניירות ערך לפי תקופת ההשקעה. אם זו השקעה, אז שתהיה השקעה. ככל שאני מחזיק בנייר הערך פחות זמן, אני משלם יותר מס. אבל אם אני מחזיק בו יותר זמן, כלומר, הכסף שלי באמת משמש להשקעה, אני משלם עליו פחות מס. והצעה שנייה שעל כל משחק כזה בהחלפת מטבעות החוץ, ישלמו מס של 0.25%. ככה זה יהפוך את זה לפחות כדאי, ויגרום למשק להיות בטוח יותר. ועניין אחרון. בעשורים האחרונים ההפרטה הפכה לערך. הופכים נכסים לאומיים ושירותים חברתיים לסחורה בטענה שזה מיטיב עם האזרח. ההפרטה מזיקה לנו בכל תחום. ראינו את זה באסון הכרמל, במפעלי ים המלח ובעובדי הקבלן המנוצלים. צריך לחדול לחלוטין מההפרטה ולמנות ועדה שתבחן את הפרטות העבר ותקבע כיצד אם ובכלל יש לבצע הפרטות כדי שמשאבי טבע וסמכויות לא יגיעו לידיים פרטיות. ודבר חשוב אחרון נוסף. כולנו יודעים באילו תנאים של ניצול עובדים היום עובדי הקבלן. בואו נגיד שכמות עובדי הקבלן היום זוהי הרמה המקסימלית. ושתהיה ועדה שתקבע כיצד אפשר לצמצם את תופעה איומה ונוראה זו. כל ההצעות האלו של נייר הלקמוס. רוצים לדעת כמה זה עולה? רוצים לדעת מאיפה יבוא הכסף? ניפגש בפרק הבא.